אבל הכרתי בהם. בסוף 54, בסתיו 54, אחרי שהייתי 6 שנים בשוויה, מ-48 עד 54, המורה שלי, משה יעקובזון, סידר לי עבודה במגדיאל, היה שם מוסד של עליית הנוער, ובערב רשם אותי למדרשה למורי מוזיקה, בכוונה שאני אלמד להיות מורה למוזיקה. וכך היה. שנה אחת לימדתי מנדולינה במוסד הנוער במגדיאל במשך היום, ובערב הייתי נוסע כל יום למדרשה למוזיקה בתל אביב, שזה היה ברחוב זה היה בית ספר הכרמל, יכול להיות שגם לרחוב קראו ככה, זה היה בסביבה דיזנגוף סנטר, בית ספר שעדיין קיים, למיטב ידיעתי, בשעות הערב הוא הפך למדרשה למורי מוזיקה. בסוף השנה כנראה מרוב שהייתי עייף והתאמצתי גם בעבודה להתפרנסות עם משכורת מאוד קטנה, וגם בערב שלמדתי בתל אביב ונסיעות באוטובוסים. בקיצור, הגעתי לאפיסת כוחות וחליתי, ממש חליתי, לא יכולתי לתפקד בכלל. ועברתי ליהודית שהייתה אז חברה במעגן מיכאל, בקיבוץ מעגן מיכאל, והייתי שם, אני חושב, חודש-חודשיים, ולפי התייעצות של הרופא המקומי של קופת חולים, החליטו להעביר אותי לבית חולים רמב״ם בחיפה, למחלקה פסיכיאטרית. ובאמת הייתי שם לפחות חצי שנה. לא קיבלתי שום טיפול, לא טיפול תרופתי, בקושי שיחות פה ושם, ושם הכרתי, אגב, דוקטור טברסקי, הוא רופא וטרינר, אשתו הייתה חברת כנסת, ז'ניה טברסקי, והוא הזמין אותי לבית שלו, בדיוק הם חנכו בית על הכרמל, ושם הכרתי קצת מהאליטה המפאיניקית של אותם הזמנים, שהיו ככה, חיו טוב ורז, היו די מרופדים, אבל כמובן שהיו מסורים מאוד, וככה היו אנשי ציבור בנוסף לאנשים במקצועות שונים. מה שהחליטו במחלקה זה שאני צריך להחליף מקצוע, היות וכל הזמן התעסקתי עם מוזיקה ועם סולפג' ועם פסנתר ועם ניצוח ועם תזמורת, החליטו שזו עבודה יותר מדי רוחנית בשבילי ואני חייב להחליף מקצוע למקצוע גופני. והפנו אותי למקום שנקרא מרכז שיקום בנס ציונה, ששם היו כל מיני חוגים של משרד העבודה, היה שם חוג לנגרות וחוג למסגרות, וגם לנשים היה שם חוג לתפירה וחוג לפקידות, ויכול להיות שכאלה גם שלחו לחוגים בעיר, חוגים אחרים, והכוונה הייתה להקנות מקצוע ובשבילי להחליף מקצוע. ובחרתי בחוג לנגרות, כשהמדריך היה ירמיהו גוטלין, שיהיה בריא, הוא עדיין חי, הוא בן 85, והוא היה מדריך או מורה לנגרות מצוין, הוא לימד אותנו גם את הצד המעשי של עבודה בכלים, במקצועות, במסורים, בפטישים, בכל הכלים, וגם את הצד העיוני, את תורת העץ ואת הסרטוט, וכל זה בפחות משנה. אני חושב שכל הקורס לקח מקסימום 10 או 11 חודשים. אז ככה שתוך שנה נעשיתי בוגר קורס לנגרות. בכל אופן, חזרתי כאמור למנדולינה באותן שנים, 58 עד 61,
וגם חזרתי ללמוד בגרות בכתב. והשלמתי את הבגרות תוך מספר שנים, תוך 3-4 שנים השלמתי את הבגרות. תוך כדי זה נעשיתי נגר עצמאי עם שותף ששמו יצחק יצחק, שהכרתי אותו בנגריה שעבדתי כשכיר, נגריה של רבינוביץ', שהוא האבא של גליה ונירה רבינוביץ'. עבדתי שם מספר שנים והכרתי אותו, והחלטנו שאנחנו מספיק מומחים ונעשים נגרים עצמאיים. אז שכרנו איזשהו מקום, איזושהי פינה בנגריה, והתחלנו, ביקשנו הזמנות, הלכנו לסוחרים, וקיבלנו עבודה מסוחר אחד ברחוב אלם בקרוב לים. הוא נתן לנו דמי קדימה לבנות מזנון. טוב, זה היה כישלון מוחלט. רוב הכסף הלך לקנות כמה פלטות ולשלם שכר נגרות, ושם שילמו גם לפי שעות על מכונות. בקיצור, לא הצלחנו לעשות את העבודה הזאת, וזה בעצם נשאר בגדר חלקים שנזרקו בסופו של דבר. למזלנו, הסוחר ריחם עלינו ולא דרש את הכסף בכלל. אבל החלטנו לעשות שינוי ולעבור מרהיטים מסוג כזה של ארונות או מזדנים, עברנו לעשות רהיטי ישיבה. זאת אומרת, ספה, קורסה, מהסוג הזה. ושם כבר יותר התמחינו וקיבלנו כבר הזמנות והתפרנסנו כבר. שכונת באסה ביפו, ליד בלומפילד, הוא בכיוון ההוא. אז הוא עוד לא היה בנוי, היה מגרש בלי כל בלי בלומפילד, מגרש באסה. אני חושב של הפועל תל אביב. ופה גרתי בחדר סחור עם מישהו מנסטיונה, שמו אהרון קריבי, בחדר שכן גרו שני פועלים ערבים מאקו, ופה גרתי אצל משפחת בואנו, שהבן שלהם, לאזר בואנו, גם כן הפך למוזיקאי, הוא עוד היה ילד אז. ופה בעצם זה היה המגורים הראשון שלי בתל אביב, אמנם זה יפו פה, אחרי שבאתי מנס ציונה. הייתי כבר נגר ועבדתי כיפות, היו לי אופניים, ונסעתי עם מזוודה של כלים, מזוודה של לבן, עשיתי כל יום לנגריות שונות, נגריות רבינות ועוד כמה נגריות. אז זה הבית בשכונה באסה. רחוב עזה ביפו. פה גרתי, קצת לפני החתונה, אפשר להגיד שפה היה בית שכור מהאפוטרופוס, מנכסי נפקדים, לבתים של ערבים. וגרתי פה בדירת חדר עם שירותים ומטבח משותף עם עוד משפחה. מפה קניתי במאי 63 את הדירה שאני גר בה עכשיו, ושגם הילדים כמובן גדלו שם בצווייפל, בתל אביב, וכעבור כמה חודשים חתנו ברביעי לספטמבר 63 רחוב עזה ביפו. בניין מרכזים ביפו, פה הייתה נגריה סחורה ביחד עם האחים טליה, סגן מרפדיה, ואחר כך לחוד, ובקומה שלישית גם הילדים היו באים לפעמים. התחלתי, אני חושב בשנת 61, חזרתי כבר לתזמורת שפיה, והתחלתי ללמוד באוניברסיטה. הפקולטה למדעי החברה באוניברסיטה העברית בירושלים, אבל בתל אביב, קראו לזה השלוחה. ופה למדתי כלכלה וסוציולוגיה, גם יונים למדה אז, משפטים, ואני חושב שפה היא הכירה את יורם גם, ופה הכרתי, לא פה, אבל בתקופה הזו,
הכרתי את אימא, והרבה פעמים היא כתבה לי את השיעורים שאני נרדמתי בתור נגר, הייתי עייף, והיא רשמה אותם.